שייני דף י"ט, אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם, הוא בורר את היפה. היה סיפור, אדם יש לו סלע של מייסר שייני, וסלע, היינו מטבע כסף ששווה סלע של חולין, שהם מעורבים, והוא לא יודע מי הוא המייסר שייני ומי הוא החולין. אז אמרנו שיש לו פתרון, הוא יביא מעות של נחושת, בשווי סלע, או בן עזאי אמר בשווי ששתי סלעים, ויגיד. הסלע של ה... הסלע כסף של המייסר שייני, מי מביניהם יהיה מחולל על הפרוטות האלה של הנחושת, על המעות נחושת. ואחר כך הוא חוזר ולוקח את המטבע של כסף היפה מבין השניים ואומר, קדושת המייסר שייני שיש על מעות הנחושת, היא תהיה מחוללת על הסלע הזה. חזקי אמר, כשהוא מחללה עושה אותה כרעה. כשהוא בא ולוקח את הסלע הזה, הביא אותו לירושלים ובא לקנות בו פירות או מטבעות של נחושת שיהיה כסף קטן להוצאה, הוא יכול לחלל אותו כאילו הוא עושה לה רע ושווה קצת פחות. ולחלל אותו על קצת פחות פירות או על קצת פחות מטבעות נחושת. ולעומת זה כשהוא מחלל עליה בהתחלה מחוץ לירושלים כשהוא חילל על זה פירות עושה אותה כיפה. זאת אומרת שחזקיה אומר שתמיד הולכים לכולה. שואלת על זה הגמרא, הרי מה למדנו במשנה שלנו ואותה נינן, שכשהוא בא בחזרה לחלל את מטבעות הנחושת, על הסלע של כסף בורר את היפה שבהן או את היפה שבהן ומחללן עליה. למה איתה יפה? את יפה? ויעבור את הרעה ויעשה אותה כיפה, אתה אמרת ללכת לכולה. לכאורה זו קושייה מפורשת על חזקיה. מחמירים פה. אמר רבי יונה, אני אגיד לך למה. כיוון שפה יש צד להגיד, אני אומר, היא הייתה מעשר שני, אולי במקור היא זאת שהייתה מעשר שני. לכן שיקח את היפה, ופה לא יזלזל להביא את הרעה. אז הגמרא מתפלאת על זה. אז מה אם במקור היא הייתה מעשר שני? מכל מקום לא יצאת לחולין? הרי כשהוא חילל אותה על הנחושת, היא כבר יצאה לחולין. אמר רבי יונה, לא נתכוון לעשותה חולין ברורים. כשהוא עשה את כל הסיפור, זה לא היה לגמרי. כשהוא אמר, הסלע של המייסרשיני שכאן מחולל על המעות נחושת, הוא אמר את זה רק על הצד שהסלע הרעה היא המייסרשיני. אבל על הצד שהסלע היפה היא המייסרשיני, הוא בכלל לא מחלל אותה על הנחושת, על הצד הזה. תדע לך שהוא כן דתלינה, לא שיקיים כן, שלא ישאיר את ה... נחושת כמייסרשני, אלא חוזר ומחללו על הכסף ועל המטבע היפה. אז כיוון שזה מה שהוא עושה, אז אם במקור המטבע היפה היא הייתה מייסרשני, בכלל לא היה צריך לחלל אותה על המעות ולהחזיר עליה את הקדושה. אלא כל המטרה מראש הייתה שכיוון שהוא לא יודע אם הרעה או היפה היא המייסרשני, אז הוא מחלל על הצד שהרעה היא המייסרשני, ובסופו של דבר הוא יוצא עם המטבע היפה שהיא המייסרשני. אז כיוון שאולי במקור היא הייתה מייסרשני, אז אי אפשר לזלזל עכשיו ולהגיד שהנחושת, הקדוש שמע ישר שני על מעות הנחושת יהיו מחוללים, על הרעה מה שאין כן במקרה של חזקיה, שיש לו מטבע אחד ידוע וברור, אפשר לנהוג איתו לכולם. <laughs> מפני שאמרו, אמרנו במשנה כלל, מחללים כסף על נחושת מדוחק, ככה אמרנו במשנה. רב חגי אמר קומי רבי זעירא, מנחם בשם רבי יוחנן, כל שאמרו בדמי, מחללים, במאי שני של דמי שמקילים ואמרנו שאפשר לחלל לכתחילה, בוודאי, אם זה מאי שני, ודאי, מחללים אותו מדוחק. זאת אומרת, זה ראייה בשבילנו שמדורייתא אפשר לחלל, הראייה שבדמי הקלו, ולכן בוודאי אם יש דוחק, נעשה את זה בדוחק. ומה כתוב במשנה בדמי? שם כתוב, על הדמיים, מחללים אותו כסף על כסף וכסף על נחושת ונחושת על נחושת. אז אם יצטרכו לעשות את זה בדוחק, בוודאי אפשר יהיה לעשות. שואלת הגמרא ועוד הם מחללים כסף על נחושת מדוחק. מה אתה שומע? הכסף על כסף? לא. למרות שבדמי כן התרנו. אז רבי בא בר כהן אמר, קומי רבי יונה, רבהך בשם רבי יוחנן, הוא אמר את אותה מימרה בניסוח שונה קצת. כל שאמרו בדמי מחללים, אז בוודאי לא נתיר מדוחק, אלא עבר וחיללו בדיעבד יהיה מחולל. אבל לכתחילה לא מתירים כסף על כסף. רבי יודן בן פזי, רבי שמעון בר-בא בשם רבי יוחנן, הוא גם אמר כך, כל שאמרו בדמאי מחללים, בוודאי עבר וחיללן מחוללים. תני רב לוזו לא ברב שמעון אומר, רב לוזו לא ברב שמעון אמר, כשם שמחללים כסף על נחושת, כך מחללים זהב על כסף. הוא למד שהנושא הוא רמת החשיבות. נחושת זה הדבר הכי זול, כסף הוא מעליו וזהב מעליו. אז אם ראינו שמחללים כסף על נחושת, מדוחק, אז כך גם יצטרכו, יכללו זהב על כסף, גם כן יהיה מותר לחלל מדוחק. ככה הוא משווה. אז רבי אומר לו, לא, לא זה הרעיון. אמר לו רבי, מפני מה מחללים כסף על נחושת? כי ראינו מקרים אחרים שאפשר לחלל את הכסף. איפה מפני שכן מחללים כסף על הזהב. אז כיוון שכבר באיזשהו מקום אפשר לפנות את הקדושת מייסר שני מהכסף, אז גם אפשר לפנות אותו אל נחושת. אבל מה אתה רוצה להגיד, ויחללו זהב על הכסף? שאין מחללים זהב על נחושת. לא מצינו שמחללים זהב על משהו אחר. אז לכן גם אי אפשר לחלל אותו על כסף. אמר לו רב לוזר לא ברב שמעון כן מצינו, שכן מעשר שני של זהב כשמביאים אותו לירושלים, מחללים אותו על אמהות שבירושלים, אפשר לחלל אותו גם על נחושת. אם הוא צריך כסף קטן שיבוא לו בהוצאה, אז אם כן גם אפשר יהיה לחלל את הזהב על הכסף. בכל אופן מדברי שניהם מה נלמד? שמחללים כסף על זהב. ואין מחללים כסף על לחושת. זה מוסכם גם ברב לאוזר ברב שמעון וגם ברבי, שרב לאוזר ברב שמעון לא חלק עליו בעניין הזה. עד כאן דף יוטס.